לדנה שלום כהן, שהיא יועצת עסקית, ולעורך הדין דניאל פומרנץ, שהוא מנכ״ל. Honest Reporting. אוקיי. בטלפרומטר לפעמים זה מפוצל לשתי שורות. אוקיי, ואתם בעצם שגרירים בעסקים. אנחנו הקמנו את המיזם שנקרא שגרירים בעסקים. שמה זה אומר? שזה מיזם שדואג לכל מי שנוסע לעשות עסקים בחול, מהרגע ששואלים אותו, where you're from, Israel, מפה, בטח מכירה את זה, יש שאלות בין מורכבות לקשות. אוקיי. Isn't it dangerous there? You guys are occupying other people. זאת אומרת, אנחנו מקדמים את העסק שלנו לחול, אבל אנחנו בעצם לא משתחררים אף פעם מהתפקיד הזה שאנחנו שגרירים של מדינת ישראל. אנחנו שגרירים בעל כורחנו, לפחות שנהיה שגרירים טובים. נכון. אז זה בעצם סדרה שאני מריצה לדניאל, אני משווקת אותו, והוא בעצם מנכ"ל של עמותה מדהימה, שהוא תכף יספר עליה, שדואגת לסיקור של ישראל בתקשורת העולמית, שזה נורא חשוב. כי אנשים שאנחנו פוגשים שם בחול, בעסקים שלנו, הם יודעים את כל מה שהם יודעים עלינו דרך התקשורת. ולכן הכל מתחבר. יש כאלה שחושבים שיש פה גמלים. יש כאלה. האמת שיש שלושה סוגי אנשים, נכון? יש את התומכים, יש את הסונים, ויש כאלה שבאמת פשוט לא יודעים. וזה השמטה של התקשורת. ויש אצלנו צוות מדהים, זה כמו סיירת תקשורת. אנחנו עוברים על כל העיתונים כל יום בחול, אנחנו יודעים מה הטעיה, מה הסתה. אתה חי בארץ או בחול? אני חי בארץ, אבל זה עמותה בינלאומית, ואני עולה יחסית חדש מארצות הברית, 7 שנים. אבל העברית מצוינת. מה, תודה רבה, התאמצתי. כל הכבוד. אז מה שקורה זה, אני אתן דוגמה. יצא הדליין לא מזמן ב-BBC, an Israeli policeman shoots a Palestinian man to death. שוטר ישראלי הורג פלסטיני. וזה לא דיווח נאמן, זה לא honest reporting. למה? כי לא אמרו שהבחור הזה היה מחבל באמצע פיגוע דקירה. ופשוט לא ידעו את זה. ואיך מטפלים בזה? כן, זה מסקרן אותי, כי אנחנו יודעים שאנשים הם מאוד מקובעי דעות. וכשאתה מחזיק בעמדה מסוימת, מאוד קשה לשנות את הדעה. נכון, נכון. אז בגלל זה אני כל פעם אומר לצוות שלי, וגם אני אומר להשגרירים בעסקים שאותם אני מלמד אותם, ש-you have to reach people where they are. צריך להגיע לקהל איפה שהם נמצאים. וב-Honest Reporting אנחנו יודעים מה הם יודעים, מה הם לא יודעים, מה זה השפה המשותפת בחול, ואנחנו יכולים ללמד את זה גם אתכם בהוצאות כאלה, וזה מאוד חשוב ללמוד את זה, וזה win-win, כי ברגע שאתה באמת מבין את השפה הזאת אתה מצליח גם באופן אישי גם בעסקים שלך, וגם אתה תורם משהו לישראל בחול. עצם העובדה של להתאמן על לראות את המשפט שאני לא אגיד, אתה מדבר שטויות, אין לך מושג, בוא, אני יודע שזה כמובן לא התקשורת, לבוא ולהבין איפה הוא נמצא ולהוביל אותו ככה לאט לאט, לאפשר לו לראות את זה בנקודת מבט אחרת. זה בדיוק הסברה כזאת מאוד, דניאל הוא איש צנוע, אבל הוא מעולה במה שהוא עושה, ומה שמיוחד בזה זה שבעצם תמיד אני חיפשתי איזשהו מענה, איזה סל כלים, בתור מישהי שנוסעת לרגל עסקים, לעשות את ההסברה הזאת בצורה הכי טובה שיש, להיות השגרירה הטובה, הפנים הטובות של ישראל, ובעצם המטרה שלו זה ליצור סדק קטן באמונות שלהם על ישראל, על מה שהם חושבים שהם יודעים. זה לא יותר גדול מזה. וזה רק אם בעצם שואלים, לא לבוא בתור מטיף. אוקיי, אני עכשיו זה. אבל אם שואלים, מיכל, את יודעת שהם שואלים. לפעמים זה משהו מאוד עדין, אז האם זה לא מסוכן? לפעמים זה מאוד חזק, כלומר, מה שמעת. כאילו משהו, אתם מפלצות. כן. אז בין זה לבין זה יש כל מיני שאלות, וצריך להגיע אליהם בשפה התרבותית הנכונה. הוא מדבר על ליברלים מול דתיים אוריינטיים, למול אנשים זיקה לצבא. הוא עושה את זה בצורה מאוד מאוד מיוחדת וקלה. עד כמה שואלים על האירוויזיון, אם לבוא לאירוויזיון? שואלים. שואלים? שואלים, כן, כן. אנחנו בדיוק חשבנו לתת לתורמים הרציניים עכשיו, כי הרי זו עמותה ללא רווח, כרטיסים פרונט טיקטס כאלה, פרונט רואו טיקטס. בהצלחה. לנטה. אולי אנחנו נדבר אחרי זה. לנטה? לא. לאירוויזיון. לאירוויזיון, אבל כאילו הם רוצים לראות את נטה. נכון. הם כאילו רוצים את הדאבל הזה, והם רוצים לראות את נטה, זה משהו שאם הם יתרמו הרבה, הם יקבלו אולי. יפה. עובדים על זה. דניאל, אתה אופטימי? אתה אופטימי מהבחינה הזאת שאפשר לשנות לאנשים את נקודת המבט שלהם על ישראל? אנחנו עם ההצלחות כל הזמן. כי מה יש לעיתונאי בכלל? יש לו את התדמית שלו. ברגע שהוא מקבל אלפי מיילים, הוא יודע שהוא מסכן את התדמית שלו, וצריך לטפל בזה. אם הוא יודע, או היא יודעת, שאנחנו מסתכלים ואנחנו פועלים ביחד,
אז זה עושה שינוי. איך אפשר להגיע לכם? איפה אפשר להיחשף? כי אמרת כאן דברים טובים. אני רוצה שיהיו חדשות טובות, כמה שיותר. קודם כל אפשר להזמין את ההרצאות שלו, גם דרכי ודרך Honest Reporting, ויש להם עמוד יוטיוב מדהים, Honest Reporting במילה אחת. נכון, Honest Reporting ברצף ביוטיוב. עמוד יוטיוב, Honest Reporting ברצף. אפשר ללמוד מאיתנו גם ביוטיוב וגם בהרצאות. תתייגו את כוכב היוטיוב בין השמונה, ותגדילו אולי את כמות האנשים שיצפו בסרטונים שלכם. שמעתם את ההצלחה. לגמרי. תודה רבה. אז עכשיו אני ניגשת לשגריר שלי, שאני...